שלנו, אם אתה יכול בבקשה, לתת לפחפח לב, לקשקש מוח, לאריה אומץ, ולעזור לי למצוא את הכלב שלי טוטו, ולהחזיר אותי הביתה. אני לא יכול לתת לפחית הזאת. פחפח. לב. ידעתי. מוח? מאיפה אני אמציא מוח ללקשית הזה? קוראים לי קשקש. ומה, לא מגיע לי קצת בינה? אז מה, גם לאריה לא תיתן אומץ? אני? מה פתאום אני? למה אני? למה הכל נופל עליי? כל היום קסמים, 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 ושוב קסמים. ומי עמל יומם וליל? סם הקוסם! אמא'לה, תודה לבינה! אל תכעס עליי, אל תכעס עליי, אל תכעס עליי. רגע אחד, אתה קוסם, לא? נכון, קוסם בלי קסמים. אז איפה הקסמים? כאן וכאן, ואצלך ואצלו, וגם אצלך וגם אצלו. כן. איפה? בתוכנו? יפה אמר. עכשיו קדימה, אל מסע המשימה שלכם. מה? משימה. אתם יוצאים עכשיו אל שביל האבנים הצהובות למסע המשימות הגדול שלכם. הדחליל נמצא לו מוח, הגרוטאה לב, האריה אומץ. באמת? ואת ידידתי הקטנה, אם את רוצה למצוא את הכלב שלך ולחזור הביתה, את תצטרכי להכניע את המחשמשות. באמת? אבל אני מפחד מהמחשמשות. זהו שגם אני מפחד מהמחשמשות ולא מסוגל להתקרב עליהם. אבל אדון קוסם, אם אתה קוסם כל כך גדול, איך זה שאתה לא מכניע את המחשמשות בעצמך? בטח יופי, שאני אעשה את כל העבודה המלוכלכת. לא. זאת המשימה שלך, יקירתי, ואת תעמדי בה בכבוד. אני יודע את זה, אני מרגיש את זה. קדימה למסע. בהצלחה, דורותי. אבל רגע, אדון קוסם, לא אמרת לנו איפה למצוא את המחשמשות. בתיק יש לכם מפה, מצפן ואפילו בננה. בהצלחה לכם ולהתראות אחרי המשימה. אריה, בננה זה מאוד בריא. כן, אבל תשאיר לנו משהו. אנחנו לעולם לא נמצא את הדרך למחשמשות המכשפות. ולמי יש כוח עכשיו למסע המשימות הזה? ממש כמו בהישרדות. זה הסוף שלנו! אוי, פטריות. כל כך יפות לי. מתחשק לי להיות התכלית שלהם. והאבקה שלהם כל כך יפה. היא מריחה טוב. יש לי סחרחורת. אולי ננוח קצת. כן, אולי ננוח קצת. אני פוחד. הכל מתהפך לי בראש. זה בגלל שאתם מריחים את אבקת הפטריות. אתה לא? השתגעת? אפשר למות מזה. אני לא שואף למות כל כך צעיר. יש לי עוד הרבה תוכניות לעתיד שאני... גם אני טולולולולולולו. ואני טולולולולולולו. היי, מה זה? אתם נרדמים? פחד להישאר כאן לבד. אני אתחבא בין השיחים. תגידו, מי שלח אתכם? המכשפות! הם הרעילו את הפטריות, נכון? נכון! ידעתי! ושלחו אתכם להרוג את החברים שלי. נכון! אני מפחיד אתכם, נכון? נכון! כי אני אמיץ! אנחנו נכנעים! אנחנו נכנעים! אנחנו נכנעים! טוב, די כבר עם
מה אנחנו נכנעים על זה? אריה, אתה אמיץ! אמיץ! דורותי, אני אמיץ! אני אמיץ! אני אמיץ! אריה האמיץ, אריה האמיץ, אריה האמיץ. נוצר מפוחד שקפץ מהקן, ופתאום התחיל לעור. פתאום התחיל לעור. להתכוון שיש לי עומק בתוך הגוף. יש לו עומק. ראיתי שאני גיבור שלא פוחד, מול כל אויב אני עומד, בין קרב למלחמה נותן. הוא לא פוחד יותר. אני אמיץ ולא אכפת לי להשמיץ. אני אמיץ כל כך שזה מגוחך לפחד מאחרים וממה שהם אומרים. עכשיו שהוא אמיץ, ממש אפשר להעריץ. כשהוא כבר לא פוחד מכלום. אני לא פוחד מכלום. היי, אני אמיץ ולא אכפת לי להשמיץ. אני אמיץ כל כך שזה מגוחך לפחד מאחרים וממה שהם אומרים. עכשיו אריה האמיץ, אריה האמיץ, אריה האמיץ. אני לא פוחד מכלום. אימא'לה, אבא'לה, דומה לביאה! אני אמיץ האמיצים! קדימה קשקש, תוציא את המפה. למה? שהקופים יראו לנו איפה המכשפות מחביאות את טוטו. טוטו, אני כל כך מתגעגעת אליו. קדימה קופים, קדימה אל מפקדת המחשמשו. אני אריה האמיץ! אני יכול את הסגן שלך? בטח. דורותי, מה? למה את עצובה? אני לא יודעת. אין לי כוח להמשיך ולחפש את טוטו. אני כל כך מתגעגעת אליו, ואני כבר רוצה לחזור הביתה. כבר? אני כאן כבר די הרבה זמן, פח. מה אני אעשה כאן? לבד. מה שעשית קודם. כן, אבל בלעדייך. מה אני אעשה כאן עכשיו בלעדייך? פח. אתה מרגיש? אתה מרגיש? גם אני חושב שאני מתחיל להרגיש. אתה חושב שמצאת את הרגשות? אני חושב שהם באו בזכותך. כנראה שתמיד היה לך לב ולא הבחנת בו. כן, פתאום הוא פועם ככה. ואני מרגיש. אני מרגיש חשמל זורם בכל הגוף. הוא מדגדג אותי כמו פרפר חצוף. בכל כולי לא כמו גזל בלהבה. פח זאת אהבה. איך הלב פורח שנכנס אליו אורח. העולם נראה שמח. כשעושים הכל בשתיים אז למעלה בשמיים. הראש מפסיק לחשוב. כמה טוב לאהוב. האהבה תזרח כמו קשת וענן. היא תסמל אחד שלא תהיה נורא. כל כך טובה נפלא להגיד את המילה. יפה האהבה הראשונה. כל כך כל כך זה חלק פורח שנכנס אליו אורח. העולם נראה שמח. כשעושים הכל בשתיים אז למעלה בשמיים. הראש מפסיק לחשוב. כל הכל גם הראש מפסיק לחשוב. כל הכל לאהוב. לאן קשקש? יש לנו משימה לפנינו, לא? אין לי זמן לשיר ולרקוד, יש לי משימה חשובה על הראש. יפה קשקש, מה התוכניות? צריך להגיע אל הנהר, רואים? כן. לחצות אותו. כן. להמשיך לעבר האגף, רואים?
כן? לחצות אותו ולהמשיך לעבר הגבעה, רואים? כן. ואז לחצות אותה, להמשיך לעבר הבקעה. לחצות אותה? לא. זאת בקעת המכשפות. שם הן מסתתרות. צריך להכין להן מלכודת. הקופים סיפרו שהמכשפות אוהבות לאכול בננות. עם בננות נפתה אותן לצאת מהמחבוא שלהם. תוכנית מעולה. אתה כזה חכם, קשקש. בואו נסתדר. אני נשבעת שהלכתי בננה. מי שמוצאת זוכה. למה את לא מתחלק? לא תמיד צריך להתחלק. אבל אנחנו החיות. צריך לא החיות טובות, אנחנו אחרת רב. ומכשפות! אסור לנו להתחיל להיות נדיבות. 3 מטרות צהובות. צצות אנרגיה. הגיע הזמן הפסקת הצהריים שלנו. היי! עצרו! איפה הכלב שלי טוטו? חכלי? אמה, הוא חוסל למחסל! יסל! חיסלת לטוטו? כן! למה? הוא היה מחשב, מחושב וגם את! מה? מכשפה! דורתי לא מכשפה! מה זה? שום דבר. סתם, השתעלתי. זה טוטו. נכון, זה טוטו. הוא חי! הוא חי! טוטו שלי, חזרת. טוטו תכיר. זה קשקש, זה פחפח וזה אריה. אריה, ממה אתה מפחד? זה רק טוטו. אני סתם עשיתי את עצמי. קדימה, אל סם הקוסמת. הגיע הזמן לקבל את השכל, הלב והאומץ. כן, טוטו, וגם לחזור הביתה. מסע המשימות הגיע לסיומו ובהצלחה מרובה. אני מתכבד להזמין את אדון פחפח אשר גילה את ליבו. פחפח הרגיש, בכל פעם שתמתח את הקפיץ של השעון הוא יתחיל לתקתק ויזכיר לך שיש לך לב פועם. תודה לך, אדון קוסם. וקשקש, הדחליל המקושקש, אשר ניצל את המפה, הבננות והחבל שמתיקן המסע, ותכנן תוכניות מתוחכמות ומחוכמות ללכידת המכשפות. עמותת קשקש, אתה זוכה בתעודת בוגר המכללה לביטחון של פנים של עוץ בהצטיינות. זה חשב לי תואר ראשון? נהדר, כי אני רוצה לעשות תואר שני בפילוסופיה, והדברים שלנו מאוד חשובים. והאריה האמיץ, הצלת את החבורה באומץ ובגבורה. כבר שמעת שאני אמיץ? על כך תקבל עוד הצטיינות. באמת? מדליה? אתה תשוב לקרקס ותהיה כוכב במופע. סם, הקוסם, מצאנו את טוטו. אתה חושב שתוכל להחזיר אותי הביתה? אני מתגעגעת אליו, אל המשפחה שלי, והחברים שלי. סם הקוסם הטוב, אתה באמת יודע את הכתובת שלי? שם. הרימת החציר? הסם! מה, זה היה כאן כל הזמן? טוטו, אנחנו חוזרים הביתה. דורותי, אני חייב שתבואי להופעה שלי בקרקס. ברור! אריה, אני ידעתי שאתה אמיץ כל הזמן. תודה. אני חייב לצאת לפני שאני בוכה גם מרוב התרגשות, וזה יהרוס לי את כל התדמית החדשה של האמיץ. אז שלום! עכשיו אני. קשקש, בהצלחה בתואר השני. יש לך ספק שאצליח? לא, ודאי שלא. לחכם כמוך הגבול לא השמיים. שלום ותודה. להתראות קשקש. סוף סוף כשיש לי לב אז הוא נשבר. אתה תמצא אהבה חדשה. אני אחשוב רק עלייך. גם אני אחשוב עליך. ביי דורותי. סם, אתה חושב שחלמתי חלום? מה החלום? חלום. הכל בחיים כמו בחלום. ומי שיודע על החלום כמוך, יודע שכל מה שנמצא בחלום קיים גם במציאות. צריך רק להאמין, כי החיים הם חלום, והחלום הוא חיים. וזכרי, לכל אחד יש בית שהוא הלב,
ולב שהוא הבית. להתראות דורותי! להתראות! שמעת דודו? את הקוסם? אז איך זה שכל הזמן אומרים לי שאני חולמנית וחיה בעולם של דמיון? זה לא ממש רע לחלום, כי אפשר להבין הרבה דברים דרך הדמיון. זהו, אנחנו חוזרים הביתה. הכי טוב בבית, לא? דורותי! דורותי, כל כך דאגנו לך! הייתה סופה! איומה ונוראה, ממש פחד. חשבתי שאתה אמיץ, אראלה. מה? לא חשוב. ואני דאגתי לך וחיפשתי אותך בכל מקום! אז אתה כן מרגיש פחי. גם אנחנו דאגנו לך, דורותי! המחשבה שאתה מכשפות? מחשמשת מכשפות? את עוד פעם חולמת! וואו, שתהיו גם אתם חכמים ורגישים ואמיצים, תבינו שהחלומות הם חיים, והחיים הם חלומות. תבינו, מי שלא יודע להפוך את החיים לחלומות, ואת החלומות לחיים, לא יודע שום דבר מהחיים שלו ומהחלומות שלו. הבנתם? לא! לא חשוב. תגידו, מי זה קשקש? קשקש? בעצם לתכלית של השכנה קוראים קשי. זה אומר לך משהו? זה אומר לי הרבה. הכי טוב בבית.